טוב, נעבור לכתב התביעה. הנתבעת אחת היא מדינת ישראל. הנתבעים 2 עד 6 הם שוטרים ביחידה ללוחמה בטרור של משטרת ישראל. ביום ה', 10/4/2007, נטלו הנתבעים 2 עד 6 בפיקודו של הקצין שמואל דבח, נטלו חלק בפעולת איחוד של היחידה ללוחמה בטרור לחיסול פעיל הטרור. הגיע זמנם של העניים להתעשר ושל העשירים למות. כל הכבוד, גיבור.